ישבתי וספרתי במימון גיוס ההמונים למען המשפט של נתניהו, שאנחנו הרי יודעים שהמדינה הזאת, כשכבר ויתרה על הרעיון הדמוקרטי והפכה למדינה פסאודו-דיקטטורית לכל דבר, והחליטה להתעלל באהוב העם, מר בנימין נתניהו, בכל דרך אפשרית, כולל מניעה מזכותו להגן על עצמו במשפט, כדי לרושש אותו עד תום, זה אחרי שהם גם התעללו באשתו, והתעללו בבנו, והתעללו בחפותו, הם מתעללים בו בכל דרך אפשרית. איך אתם יושבים פה בכלל ועושים את עצמכם כאילו אתם מאמינים שאנחנו חיים במדינה דמוקרטית? מתי כבר נוריד את המסכות ואת הפסדה? מתי כבר נאמר את האמת? השמאל חטף את הדמוקרטיה. השמאל בחסות אהרון ברק לא מאמין ולא סומך על הברברים המזרחים המסורתים שהולכים לקלפי. ולכן השמאל החליט לקחת מאיתנו את הזכות לבחור באופן דמוקרטי מי יכהן כראש ממשלה. יש פה מדינה חדשה, אדונים ומשרתים. מי המשרתים? אני שמחה להעביר. אחי החרדים שמתעללים בהם בכל דרך אפשרית. דווקא להכיס, כולל להביא אמהות לסף עוני ואת הילדים שלהם לסף עוני. ואני רוצה שתדעו, אחי החרדים, אתם לא לבד. ספינת הדגל של הימין מאחוריכם ב-100%. ולא כנדבה ולא כתרומה, כי אתם סיירת המטכ"ל של הזהות היהודית במדינה הזאת. ומה שקורה עכשיו הוא בלתי נסבל, בחסות 12 פייק ימין, מרכז בור ונבער, שמי שעומד בראשו אין לו אפילו תעודת בגרות, ושהיהודי הקדוש בעיניו הוא ישו. ובזכות שמאל אנטי-ציוני, לב המדינה הזאת נדחק לשוליים. אתם יושבים כאן זכוכים ולא מבינים איזה רעידת אדמה תתרגש עליכם. אנחנו על סיפו של הרגש. אני כרגע עומדת על הלבה ומטריעה, לא יימשך יותר מצב שבו רוב יהודי ציוני מדוכא. לא יימשך. כל שקל שהציבור היהודי תרם לנתניהו זה לא שקל של צדקה לראש הממשלה הזה, אלא מחאה נגד מוסדות אכיפת החוק. תודה.